קודם כל, להגיד משהו שאני לא אמרתי לך, לא הספקתי בשבעה להגיד, אבל קודם כל אני רוצה להגיד לך שאני מצטער. אני מצטער שאני לא הצלחתי להחזיר את הבן שלך הביתה. אבל אני רוצה להגיד לך, במסר אישי, אנחנו דואגים לאנשים שלנו, ואנחנו דואגים לרחלי. אתם, כל הפלוגה הזאת, אתם קדושים בעיניי. אין לי... אני שמחה שסעדיה היה איתכם ברגעים האחרונים שלו. אני שמחה שהוא היה משמעותי לכם, כמו שהוא היה משמעותי לנו, ולרחלי ולילדים. חיים ומוות יחד, וצריך להתמודד עם זה. אנחנו עוד מילא, אבל רחלי, היא אשכרה מרגישה בבטן שלה בעיטות כרגע. והיא גילתה את זה יום אחרי השבעה. ממש. אני מבקש שתשמרו על רחלי ועל הילדים. אנחנו היינו עד עכשיו בצפון בהתחלה, אחר כך בעזה, אחר כך בלבנון. זאת המשימה הרביעית שלנו. אנחנו עושים הכל כדי שרחלי תוכל לאפשר לילדים שלה גם קורת גג שהיא בטוחה ליד הקהילה של סעדיה ביפו, וגם באמת בשביל לאפשר להם חיים שקטים.